ברך אשת השנה שנלחמה למען חירות הקלות בישראל, הצטרפה למפלגת מרץ למען זכויות האישה, ואפילו הקימה מקלט לנשים ופה בנווה יעקב בירושלים. אולי חלקכם מכירים אותה. אני מתכבד להזמין את הגברת מאיה מנמנובה, בבקשה. А ну-ка, я поцілувалась, поцілувалась бізнесу, я говорю. Я говорю, що ви дождетесь поцілувати. Якщо не поцілуєте, значить не будете пить водку, все. Театр! Театр! І ще раз скажу слово, то вас помагаю, все. Горька! Ми у мені жениці, і сьогодні свадьба на селі, гуцають дівчата. בבקשה. תיקח חנה קרסודי, אתה יגום ג'ום ילייצ'י, אה? אז מומי, חמה כלינו יקי, בישראל עומדה עדסתי מודור שעו חלוס שגניו. בזכותי משטרה, אז לרד זדנו אישה חלוס שגניו. בזכותי עובדת סוציאלית, זבון אישהו הבסטמם בגניו. בזכותי הוצאה לפועל, אוי לי כישורי הסוחים שדמון בגיו. בזכותי פיתוח לאומי, זינדה בזינדה בבמון בגיו. אז נומי המזן חייקי, בזכותי זקונו ישראל, לבסור קרדה ומוירן קרדה מגשת גיו. בושה ישראל, בושה, דמופורית, דמופורית, בהמה ישמו הויו, פורה. Манчі гуфта не гаста, але агар гама мардо, але хай Давидов борі мір шудан. Гарус занашона ханда-ханда театр мє бурдан, дам-бадам хуцларець мє бурдан. Бад мого заночі гуфта міштара мє рафті, хай укупа занаш бахша. Ну, мардо, байода том боше. Агар за, а шо, розбіна? Шо азанаш? Шо бібіна? שלום בית, אהבה, אחווה, שלום ורעות בין אדם לחברו ובין בני הבית. אני מתכבד להזמין את הגברת היקרה, המתוקה, מה המקסימה, הגברת מקסימובה נעמו, בבקשה. בצ'ים בושי מן מקסום ונמו מודרי חף פשרון מת גרעיניה ביסול ביחונה חף תקלין כדי קלה בקלה זה נשתגי יג אורמם אגר תורמה במשתם איכל עזון מקשתה שגאו ג'ו מסעודי בצ'י? שגאו ג'ו מסעודי? אני מצטער, אני מצטער, מחלו
אז ברוי המין אבל נמנה אז לא שתים לטס אז ברוי המין אבל און אז נעמי חודה ואז נעמי המה מודור שהוי כי הדסטים כלינו סוכתגיו המין תיאולי ערך מינו שם כי שרדו מסעודים כמסעודים אה בושי בצ'ים בושי שקד בצ'י קווי לאבדה זנת פסר זאה כמאת נחמאת זנת נזאה ביום מה זוי דומיתיה מביום מביום אז ברוי המין עזובוי כשידגים אז ברוי מישבוי כרדגים אז ברוי עקלי נום סוכתגים אומו בוחורו בקל גסטגים אומו בוחורו בקלים בודים, אה? ישראל עומדה בוקרים שמים שידגמי תסיימי כבר לדבר! בושי, בתי, איך שאני ג'ו מסעודי, ג'ו מסעודי, סירות שמם סיירה! סירות שמם גש! אז ברו יאמין, אז נאו מחודה, ואז נאו מהאבא מודו שאומה ומדורם כי כלי נאומו ברוזי חודשון כלים כונן! בעד עשר המוג, כי רחמת פלומות ושומה שזה נקי אסיל בוקי מן בורים כאלי לתוקת קרדשטן וסטוני עזיז, איך שרקי משעתי שם בשם יום עצים וסטוני עזיז, חונת עונתון המומח שעוד ושעוד מוני שבת תוי מערכה שבת לבודן אתון המבח פורי חנדה חנדה שבת אומר חנדה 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 חנדה